Come and get me, Mr. McIvers. We don't want no shooting, Vienna. I'm not coming peaceably, Marshal. 1954, במערבון ג'וני גיטר שמתרחש במחצית השנייה של המאה ה-19, בימי המערב הפרוע, מככבת דווקא דמות של אישה, על רקע תקופה של התרשרות של חוואים שתפסו אדמות, לאו דווקא באמצעים חוקיים. ויאנה, בגילומה של ג'ון קרופורד, היא אחת הדמויות שהגדירו את האישה החדשה של הקולנוע, חזקה, חסרת מורא ולא חסרה פגמים מוסריים. הסרט מסווה מאבק על אינטרסים כלכליים ואדמות ברומנטיקה, והוא מסווה את עוצמתן של הנשים הנלחמות בדו-קרב בהמון נגדוחנים גבריים שמסתובבים סביבן. במלאת 7 שנים לטור האישה הבדיונית במרקר וומן, ולכבוד יום האישה הבינלאומי שחל השבוע, רצינו לדבר על הגיבורות הבדיוניות הלא מושלמות של הספרות, הטלוויזיה, הקולנוע וכל מדיה אומנותית שהיא. ויאנה מג'וני גיטר איננה באמת הדמות הקולנועית הראשונה של גיבורה חזקה ומלאת סתירות. אחת הידועות שבהן, מהספר של מרגרט מיטשל שנהפך לסרט הצבעוני הראשון ב-1939, היא סקרלט אוהרה, נערת הפנוקים דרומית ששורדת מלחמה ונהפכת לאשת עסקים ממולחת ומניפולטיבית. סקרלט היא אחת הדמויות הלא טהורות האהובות ביותר בקולנוע. תקופת מלחמת האזרחים של ארצות הברית עיצבה דמויות רבות של נשים אמיתיות ובדיוניות. הגיבורה הראשונה ביותר שהצגנו בטור בינואר 2004 הייתה איידה מונרו, הגיבורה של קולד מאונטן, ספר המופת של צ'ארלס פרייזר שהפך לסרט די משעמם בכיכובה של ניקול קידמן. איידה מתחילה דרכה בסיפור כנערה חסרת אונים שנשארת לבדה לגבוע ברעב במלחמה. היא לומדת לשרוד בכוחות עצמה ובעזרת חברה בלתי צפויה ממעמד נמוך משלה. האישה הבדיונית המודרנית יכולה להיות האקרית מוזרה וקצת אוטיסטית שנלחמת בצורה מלוכלכת בפושעים, כמו ליסבט סלנדר מנערה עם קעקוע דרקון. היא יכולה להיות טייסת חלל אמיצה שבשעותיה הפנויות שוטה לשוחררה ומסתבכת בקטטות, כמו סטארבק מבטלסטאר גלקטיקה. לסטארבק, כמו לריפלי מהנושא השמיני, כבר מותר להיות גיבורה שיוצאת להציל את האנושות בלי להתבייש או להתחבא מאחורי גבר כמו ג'וני גיטר. והאויב הגדול ביותר שלה באמת הוא היא עצמה. יש נשים בדיוניות מהפרברים כמו קרמלה סופרנו החכמה שבוחרת בחיים לא מוסריים המבוססים על כספי הדמים של בעלה. ויש עקרות בית נואשות שיוצאות למכור סמים כדי לפרנס את הילדים, מתמכרות לסכנה תוך כדי כך, כמו ננסי בוטווין מהעשב של השכן. ויש נשים בדיוניות שהן פשוט נורא נורא מצחיקות. You can't come in, you're too fat. Get out. When I was a boy, I worked in a supermarket. Did I say I was a boy? Guess I wasn't. I was a girl. Hi, I'm Marianne Thorpe. I've been told my cheekbones could cut glass. What do you think? האישה הבדיונית האחרונה שנציג כאן לקוחה מטרילוגיית ספרים של ג'ון ורלי שנקראת טרילוגיית גאיה. בספרים טיטן והקוסמת שתורגמו לעברית ודימון שלא תורגם, שירוקו ג'ונס היא מפקדת חללית שנשלחת למשימת מחקר שגרתית ומתרסקת עם צוותה על עולם יפהפה. שירוקו צריכה לחלץ את הצוות שלה ולפתור את תעלומת היווצרו של המקום, והיא נאבקת לא רק באיתני הטבע, אלא באויב המר מכולם, הטבע האנושי. הדמות של שירוקו מקבלת הזדמנות לשחק את אלוהים, אבל היא בוחרת להישאר אישה ותו לא, כי זה הרבה. את הרעיון הזה סיכמה נערה צעירה בדיונית אחרת שקיבלה על עצמה תפקיד גדול מהחיים, ועימה אנחנו נפרדים מהאישה הבדיונית. How'd you do that? It's what I do. You're just a girl. That's what I keep saying.